כל עם ישראל ביחד אומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ביחד ביום חמישי, זה למען רפואת עם ישראל, בריאות עם ישראל, אחדות עם ישראל, כלכלת עם ישראל, שני מאוחדים, שזה יש ברכה לשנה החדשה. בואו כולנו נתאחד, יום חמישי, כ"ח באלול, 17:00, כולנו אומרים ביחד, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, תיפתחו שערי שמיים. משדר מיוחד בערוץ 20, את הרגע הזה אסור לפספס. חפשו בגוגל, שמע ישראל העולמי.